כשאתה אומר אני אוהב אותך, אתה בעצם אומר אני מעריך את מה שאת מייצגת ואת הסגולות שאת מחזיקה, ואני עושה את השיפוט, ואני מגיב אלייך. אז הסחר הוא סחר של מידות. אני חושב שברמה הפילוסופית איין רנד פותחת חלונות חדשים להבנה קונקרטית, למה אני אוהב, למה אני מגיב. זה מסביר למה המוח שלי הוא חלק מכל התהליך הזה, ולמה הגוף שלי הוא חלק מכל התהליך הזה. אז מה הגישה של איין רנד לגבי החלקים האלה שיש לנו של הגוף, של השכל, של הרגש? שהכל זה אחד. היי, אחרי שדיברנו ככה על איך אתה בונה את החיים שלך, מבחינה של קריירה, מבחינה של ייעוד, של אושר, איך בונים אהבה עם הרציונל הזה? אולי זו דווקא ההוכחה שאיין רנד טועה, וסוף סוף אנחנו נמצא את הנקודה שבה צריך להפסיק להקשיב לה. טל, מה שלומך? מצוין. טוב, אז אהבה מבט ראשון קצת מוכיחה את הטענה שאיין רנד טועה, ואתה יודע, אי אפשר לגמרי ללכת על פי שלב א', ב', ג' לא הכל רציונלי. בדיוק. כן. אז קודם כל, באמת לא הכל רציונלי, במובן הזה שיש לנו את היכולת להרגיש, אבל לא, איין רנד היא המסבירה הגדולה, היא זו שפותחת חלון של בהירות לגבי כל דבר שקורה, כולל אהבה, במיוחד אהבה. ואנשים אומרים, כן, הכל אצלה רציונלי, הכל אצלה מדעי. נכון, אבל היא גם הכי רגשית והכי מעוררת השראה שיש. הגיבורים שלה זה... אז איך מסבירים את זה? בוא ניתן דוגמה של באמת אהבה ממבט ראשון. כמה אינפורמציה אתה מקבל להיכנס לאיזשהו מקום ולראות בחורה שנראית בצורה מסוימת? היא משדרת לך קודם כל את איך שהיא נראית, איך שהיא מחזיקה את עצמה, את העמידה שלה, איך היא לבושה, אתה רואה את הטיפוח, אתה יכול להסיק כבר, יש כל כך הרבה אינפורמציה שבאה לגבי איזה ערכים היא משדרת לך שאתה מגיב אליהם. או לפני שהיא פתחה את הפה, שזה בסדר גמור, דרך אגב, אין לי שום בעיה עם משיכה מינית למישהי שפשוט נראית טוב, כי גם זה משדר לך איזה שהם ערכים על זה שהיא בריאה, אתה יכול לעשות איתה ילדים, וכל הדברים האלה, זה אחלה, זה מצוין, אבל בוא נחשוב, אתה ניגש אליה לשולחן, מתחילים לדבר. מה שהיא אומרת, יכול להוריד לך את זה לגמרי. אם תראה שהיא ממש לא בכיוון, או להפך, שהיא בחורה מדהימה ומעניינת ומרתקת, אז עוד יותר המשיכה שלך תגבר. אז השילוב בין הגוף לבין הנפש, היא כולה מבוססת על ערכים. הכל זה קידוד ערכי. אז אם תחשוב על זה ותבין את זה, יהיה לך הזדמנות אפילו להמליל דברים שאתה מרגיש שאחרת לא היית יכול. אני אתן לך דוגמה. תגיד לי אתה, אם תכתוב מכתב אהבה לאשתך, שמסביר למה אני אוהב אותך, מה כל הדברים שאת מייצגת בשבילי? מה היא תחשוב? איך היא תגיד? בוודאי תאהב את זה. למה? נראה לי כי השקעתי בזה. כאילו, לא בגלל שהדברים האלה היו נגיד מדויקים או משהו כזה, אלא בגלל שבעצם, כמו שבנות אוהבות פרחים. כאילו פרחים זה אומר שחשבת, אמרת, אני צריך עברת דרך החנות, חנית, ובחרת איזה משהו, ועשית משהו שהוא מיוחד, שהוא אקסטרה. לגמרי, אבל מבחינתי, תשאל את אשתך, מה את מעדיפה, פרחים או שנכתוב לך מכתב אהבה? אז מכתב אהבה... ברור, כי אתה עושה את המאמץ... פרחים ומכתב. ביחד הכי טוב, כמה שיותר. ואולי תכתוב לשיר גם. אבל בגדול זה לא רק העניין של התאמצת. בעצם אתה מסביר לי למה אתה מגיב למה שאני מייצגת. וזה אהבה. לאיין רנד יש איזה ציטוט שאנשים מגיבים עליהם. אהבה זה סחר. זה מסחר. לא מגיבים בקטע רע. למה? מגיבים למה בקטע רע? לאמת יש לי חבר שהוא לא חסיד של איין רנד, אבל הוא תמיד כשהלכתי לדייטים, הוא אמר לי, דייטים זה ביזנס. כאילו זה לראות, כאילו, אני חושב שבזה הוא אמר, לא שדייטים זה ביזנס, אלא שגם ביזנס הוא דייטים. גם ביזנס בא לבדוק את ההתאמה. נכון. כמו שדיברנו בשיחה הקודמת, על בעצם אל תכפה על עובד שלך לעשות דברים שהוא לא אוהב או שהוא לא מתרגש מהם. כי בעצם היכולת שלך, אנחנו אולי התחנכנו בחברה שבה אתה, כן, אפשר לכפות על דברים לקרות. לא, אם אתה נותן תמריצים שליליים, זה לא עובד. התמריצים החיוביים זה מה שבדרך כלל עובד. אז נכון, אז התגובה באמת היא שלילי במובן הזה, מה את מתכוונת לסחר? זה הכל רגש. לא, זה מסחר, אבל כשהמטבע הוא מטבע של מידות, מטבע של סגולות. וכשאתה אומר אני אוהב אותך, אתה בעצם אומר אני
מעריך את מה שאת מייצגת ואת הסגולות שאת מחזיקה, ואני עושה את השיפוט, ואני מגיב אלייך. אז הסחר הוא סחר של מידות, וכל פעם תנסה פעם להגיד לבחורה, אני לא מעניין אותי האישיות שלך, אני רק הגוף שלך מושך אותי. אתה בעצם מוריד את עצמך לרמת חיה, והרבה אנשים שאם תחשוב על הקשר בין אהבה לסקס, זה גם העניין הזה של, אתה אדם, אתה לא חיה, ולכן המוח והגוף שלך הם אחד, במובן הזה שכל הדבר הזה צריך להגיב לכל הדבר הזה, וזה לא חלק. שוב, אני לא, אתה יודע, במיוחד, אני אגיד את זה, שהנצרות היא זו שמביאה את הפירוד, הדיכוטומיה הזאת בין הגוף והנפש, וזה מרסק נפשות ומרסק את היכולת לאהוב וליהנות. אז מה הגישה של איין רנד לגבי החלקים האלה שיש לנו של הגוף, של השכל, של הרגש? שהכל זה אחד, חלק מדבר אחד, הגוף והנפש, השכל והרגש, הכל זה דבר אחד. ואם אתה חושב מה העיקרון המנחה של כל הדבר הזה, של התגובה בין אנשים משיכה, זה עניין של תגובה רגשית, והיא גם נכנסת מאוד עמוק, הרבה אנשים גם לא מסכימים איתה על זה, על מה זה גברי ומה זה נשי. מה מהות הגבריות ומה מהות הנשיות. ויש לה תיאוריה שלמה, וכתבה מאמר שאנשים הגיבו עליו בצורה רדיקלית, למה לא צריכה להיות נשיאה אישה. אתה אומר, מה? למה לא צריך את נישואין? לא, נשיאה, פרזידנט, או ראש ממשלה. למה? אישה. למה? זה נראה נורא מוזר. כי אם אתה מבין את מהות הנשיות, שזה, היא אומרת, זה מין סגידה לגיבור. למה יש לך נסיך על סוס לבן? מה עושה הנסיך על הסוס לבן? הוא בא והוא סוחף אותה, הוא לוקח אותה. יש גם את העניין הזה של, תחשוב על האקט המיני, מי החודר ומי הנחדרת. יש אלמנטים שנכנסים לתוך הפסיכולוגיה של המין, שבאמת אנשים נרתעים נורא, כי זה שוחט פרות קדושות אחת אחרי השנייה. אבל כשאתה קורא את זה לעומק, אתה מבין שהיא נכנסת לעומק של מה זה אומר גבר. גבר רוצה לכבוש, גבר רוצה להכיל, גבר רוצה להחזיק. האישה רוצה להאחז, רוצה להיכבש, להיכנע במובן מסוים. והיא אומרת, במקום להילחם בזה, כי יש גם, אתה יודע, אלמנט של מודרנים, והאישה צריכה להתלבש כמו גבר, והיא אומרת, אני ההוכחה שאישה יכולה להיות יותר חכמה מרוב הגברים. אין בזה שום בעיה, היא יכולה להיות נשיאה של חברה. אבל להיות מפקדת על כוחות של צבא, להגיד לגנרלים, היא אומרת, אני לא רוצה להיות האישה שנמצאת במקום הזה, כי זה ירסק לה את הפסיכולוגיה. אז זה לא עניין שהיא לא יכולה, כמובן שיש לה את היכולות הקוגניטיביות לעשות כל דבר, כמו גבר ואולי יותר, אבל היא בפסיכולוגיה של הנשיות, היא נכנסת לזה, וגם, אתה יודע, כל הגיבורות שלה הן נורא מורכבות, ממש, דגני ודומיניק, יש שם עולם שלם שבו היא נכנסת תחשוב על דגני שיש לה 3 מאהבים בספר אחד, והיא נכנסת לעניין הזה של למה גם אין סתירה בזה שהיא עוזבת אחד ועוברת לשני, וזה שהיא עזבה אותו אין לו שום תלונות. אין לו שום תלונות כי הוא יודע שמה שהוא הפסיד, הוא אף פעם לא היה יכול להרוויח, כי מי שכבש את האישה הזאת שהלכה ממני למישהו אחר, אני אף פעם לא אוכל להרוויח. הוא נתן לה משהו שאני כבר לא אוכל לתת לה, ולכן אין כבר התאמה ביני ולבינה. יש לה תפיסות חדשות על אהבה ומין שפתחו לי את העיניים ברמה של וואו, עכשיו הדברים הלא מילוליים האלה, פתאום אפשר להבין אותם ולהסביר אותם. אז זה אחד המקומות הכי רדיקליים, נקרא לזה, בחשיבה של איין רנד. ואיזה דברים אפשר לקחת בזה, נגיד לחיים שלנו, נגיד עכשיו, איך חניך איין רנד יוצא לדייטים, איך זה נראה שונה ממישהו אחר? אני הייתי אומר, השאלה באמת אם יש לך מערכת יחסים כבר, ואתה רוצה לטפח אותה, או שאתה רוצה למצוא מערכת יחסים. בוא נתחיל למצוא מערכת יחסים. אני הייתי יושב וכותב את כל הדברים שאני מפנטז אצל אישה, מה ימשוך אותי, מי היא תהיה. כמובן לא דבר ספציפי, אבל בקווים כלליים, כי זה יגרום לי גם לראות אותה, וגם למצוא אותה, וגם לדייק כשניפגש ונדבר על מה נדבר. ואם אתה גם מכיר את עצמך טוב, אתה יודע מה אתה אמור להיות בשבילה, אז זה פשוט יהפוך אותך להרבה יותר מודע למה אתה מחפש ואת מי אתה מחפש,
וגם יהיה לך קריטריונים הרבה יותר טובים לשפוט. אם כבר יש לך מערכת יחסים, וכבר יש מישהי שאתה כל כך אוהב, אני חושב שצריך לטפח כל הזמן את המשיכה הזאת, להזכיר ולבטא את למה אני אוהב, ואיך אני אוהב, ומה אני מעריך, ולחגוג את זה. ואני חושב שמין בכלל, זה החגיגה, הביטוי של השילוב של גוף ונפש. ואני חושב שצריך להשקיע הרבה חשיבה במין, ולפנטז על מין, ולתכנן, ולעשות הרבה דברים כדי שהדבר הזה יהיה פשוט ברגע של אושר והתפוצצות, במובן הזה של אנחנו חוגגים את המשיכה הזאת, אנחנו חוגגים את האהבה הזאת. ושוב, רנדי מאוד מתירנית, תחשוב, היא כתבה בשנות ה-40, או ה-50, על גיבורות ששוכבות עם כמה גיבורים במהלך ספר אחד. יש שם הרבה מתירנות. אז היא מצד אחד אומרת לחגוג, אבל מצד שני, ולהבין מהי מהות הרגש שלך, ולמה, ואם אתה לא אוהב מישהי, אז תחפש אהבה אחרת, ואין שום בעיה, היא בעצמה, דרך אגב, הייתה נשואה לבן אדם אחד לכל חייה, היה גם סיפור של רומן ודברים כאלה, אבל שוב, זה דבר מורכב מאוד, אהבה וסקס וכל הדברים האלה, דברים מאוד מורכבים, הם באינטרסקשן, בשילוב של פסיכולוגיה ופילוסופיה. אני חושב שברמה הפילוסופית, איין רנד פותחת חלונות חדשים להבנה קונקרטית, למה אני אוהב, למה אני מגיב. זה מסביר למה המוח שלי הוא חלק מכל התהליך הזה, ולמה הגוף שלי הוא חלק מכל התהליך הזה, ואיך לגרום לשניהם לעבוד ביחד. אבל איך מתחזקים את האהבה? אז דיברת על מין, אוקיי, אבל... כן. מה התחזוקה השותפת של חיי נישואין, של איך שומרים על הלהבה הזאת בוערת? בוערת, כי אם אתה מבין ממה מורכבות הגחלים, אז אתה יודע איך להדליק אותם. הגחלים הם בעצם הערכים, הם הסגולות שאשתך מבטאת עבורך. השאלה, קודם כל, תעשה רשימה. כל הדברים שאשתך עוברת, מה היא אומרת לך? מה היא מבטאת עבורך? אם יהיה לך את כל הדברים האלה, אתה יכול לבוא ולהמליל, זה הסיבה שאני אוהב את אשתי. זה הגחלים. את זה צריך להצית. צריך להזכיר, צריך לחגוג, צריך לגרום לרגעים רומנטיים שבהם הקשר הזה בא לידי ביטוי, בנשיקה, בליטוף, בארוחה רומנטית, וכמובן במין. וזה הדרך להדליק את זה כל הזמן, לא לתת לזה לדאוך, לא לקחת את זה כמובן מאליו, כי אהבה זה ערך עליון, אני מרחם על אנשים שאין להם אהבה בחיים, שבאמת, או בתהליך חיפוש של אהבה. אין לי בעיה שאתה עוד לא מצאת, אבל זה חגיגה אנושית מדהימה, מדרגה ראשונה, זה כמו חיים בלי מסיבות. זה פשוט מסיבה, זה אחד מהאלמנטים, הפנים הכי משמעותיים של חגיגה של החיים שלנו. הזכרת שבעצם האהבה היא איזושהי צומת, אינטרסקשן של הערכים, יחד עם פילוסופיה, יחד עם רגש. פילוסופיה ופסיכולוגיה. כן. בגדול. אבל למה פילוסופיה? פילוסופיה מסבירה את התופעה הזאת. ומה ההבדל בין מין של חיות, שגם יש לנו את האלמנט הזה, אתה יכול לראות אישה עוברת ברחוב ולהימשך אליה, ותגובה גופנית ברורה לחלוטין, שאתה נמשך או להפך. ויש את האלמנט האנושי, של תגובה לערכים יותר רוחניים, יותר גבוהים, במובן, לא הייתי קורא לזה גבוהים, אלא אחרים, במובן הזה של גוף ונפש. אז אני חושב שמה שרנד עושה בפילוסופיה, זה להסביר את התופעה. הפסיכולוגיה זה מי אתה ולמה אתה מגיב. אתה רואה אנשים שונים נמשכים לאנשים שונים. כשאתה רואה זוג, בדרך כלל יש שם הלימה, נכון? אם הזוג הוא על הכיף. אם הזוג טוב. כן, אז יש שם הלימה, אתה אומר, אני מבין למה הוא איתה ולמה היא איתו. אז יש לה מושג מדהים שנקרא sense of life, שזה, היא קוראה לזה פסיכואפיסטימולוגי. מה זאת אומרת? זה הקשר הכי עמוק בין הנשמה שלך לעולם. ואני רואה את זה בדרך שאתה מתנהג בעולם. הגישה שלך, כמה אנרגיה יש לך, המבט של העיניים, הדרך שבה אתה מנהל עצמך, מחזיק את עצמך, כל הגישה שלך חיים. אתה יודע, יש אנשים שהחיים מבחינתם זה איום אחד גדול, יש אנשים שהחיים זה הזדמנות אחת גדולה. אתה רואה את זה תוך שניות, זה קל לראות. אז היא אומרת שבתמצית אתה מתאהב
תחושת החיים היא קוראת לזה, sense of life של האדם. הדברים הלא מוסברים שאנחנו קוראים להם, וואו, זה אהבה מבת ראשון, היא נתנה לזה מונח. אתה מסתכל על אדם, ותוך כמה שניות ברור לך מה הקשר בינו לבין העולם. איך הוא מסתכל על העולם, איך הוא מגיב לעולם. ויש לה שני מונחים, אחד זה נקרא malevolent universe premise, או benevolent universe premise. זאת אומרת, האם ההנחת יסוד הבסיסית שלך, היא שהעולם הוא מאיים, או מטיב. מטיב או מרע. ואתה רואה, יש אנשים שהם יותר ככה... האמת היא, אפשר לגלות את זה בשיחה ממש מהר, כאילו אם אתה, כל דבר הוא מסוכן, והוא מאיים, ווואו, ובעיות, ואילוצים, ובלגן. אתה אומר, אוקיי, יש בלגן. נכון. נכון. נכון, ואחד מהדברים שאתה רואה מיד, זה כמה... עכשיו, אני לא שופט. ילדים ממש כזה משקפים את זה. הם בדרך כלל עושים מלא שטויות, מלא בלגן, הם יקבלו את המכה, הם יבכו וילכו לאמא לקבל נשיקה, אבל הם יחזרו לבלגן. בדיוק. דרך אגב, רואים את זה גם אצל ילדים מאוד מאוד מהר. למשל, שני ילדים משחקים בארגז חול. אוקיי? והם משחקים והם נורא נהנים, וילד אחד קם והולך לשחק עם מישהו אחר. הילד שנשאר בארגז חול, יש לו שתי אלטרנטיבות. אחד לבוא ולהגיד, וואו, איזה בסה, הוא בטח לא אוהב אותי, אני בטח משעמם, אני לא טוב כמו הילד השני שהולך לשחק איתו, החיים לא טובים. או שבא ואומר, טוב, הוא בטח הולך לשחק עם מישהו אחר, כי משתעמם לו, אני אמצא גם מישהו אחר לשחק איתו. או אני אשחק לבד, איזה כיף לשחק לבד. זאת אומרת, הגישה של תחושת החיים, זה משהו שהילד מאוד מהר מתארגן על עצמו, ויש שם השפעה מאוד גדולה על הסביבה, בגיל הרך מאוד, שבא ואומר, האם אנחנו נותנים לך להרגיש בתור ילד, תינוק אפילו, החיים האלה הם אל תיגע, אל תעשה, אתה יודע, אל תעשה, כל מה שהוא שומע זה אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי, מה הולך להרוג אותי? אחרי זה אנחנו מתפלאים למה הילד הזה, הוא מפחד מהחיים. לגמרי, אבל האמת היא אולי יותר חשוב מאשר כאילו מה אנחנו אומרים, או זה, אנחנו לרוב בתור אנשים שאוהבים פילוסופיה ואידיאולוגיות, אנחנו מרבים לדבר על מילים וזה, אלא כמה חוויות בעצם יש לו. יש לילדים היום חסך מאוד גדול בחוויות ובאופן כללי בלעשות דברים. אתמול הראיתי לך סרטון שמאוד אהבת על בית ספר בניו זילנד שההפסקות שם מטורפות לחלוטין. אין חוקים. אין חוקים, יש להם שם עצים כאלה, מין קורות עץ עם מסמרים, ולילדים מותר לשחק איתם. ולטפס ולעשות מה שבא להם. לעשות על גדרות. לגמרי. ואין השגחה גם. אין השגחה. אין חוקים. תעשו מה שאתה בא לך. אתה יודע איזה מה המסר של אני סומך עליך, ואתה יכול. הדבר הכי חשוב זה אתה יכול. והם לא אומרים את זה, הם פשוט אומרים, טוב, לכו, תשחקו. תחשוב, כשאנחנו היינו ילדים, אמא שלי לא ידעה איפה אני. עד שעה מסוימת, שהיה זמן לאכול ארוחת ערב. ואז היא כעסה שלא הגעת, אבל בסדר. כן, אבל אתה יודע, עם האופניים שלי לאן הגעתי? למקומות אני לא ידעתי אולי איך לחזור הביתה. היום, עם ההורי הליקופטר, אתה בעצם מקצץ את הכנפיים שלהם, הם לא ידעו לעוף אף פעם. ואנחנו יצאנו לזה מאזור של אהבה. זה הדבר שיש, הערך הבסיסי של הילד שאתה מגדל, זה היכולת שלו להתמודד עם העולם הזה. אני אומר את זה, תן ותני גם לאימהות, כי הן מאוד מגוננות בעיקר. תנו להם לעשות, תנו להם להיכנס עם הראש בקיר, תנו להם להיכשל, תנו להם לבוא ולהגיד, אני ניסיתי, לא הצלחתי, אבל בסוף הצלחתי, לבד, לא כי אמרו לי. ולאבות אני אומר, אל תפתרו להם את הבעיות. תן לו לבד, תן לו להיכשל, אני יודע שזה קשה לך, אתה יודע את התשובה, אל תיתן אותה. כן, צריך ללמוד, וזה יהיה קשה, לפעמים יבכה, כן, זה החיים. זה לא נורא. זה החיים. טל צפני, תודה רבה. תודה.